שהרבה רמזים נעלו, כפי שכולם יודעים. אחד הרמזים הפחות שכיחים, פחות מוכרים, אבל קיים, זה רמז שגם קשור לפרשת השבוע. הוא גם קשור לאלול, וגם לפרשת השבוע. אומר הקיצור שולחן ערוך, הרב אדוננו רבי יצחק לוריא, זיכרונו לברכה, כתב, כלומר הארי, אשר לא צדה ואלוקים מינה לידו ושמתי לך וכולי, ראשי תיבות, אלול. אז איפה כתוב אלול? הנה על ידו ושמתי לך. בסדר? לומר, טוב, אז מה, בסדר, רמזים, יש כאלו שרמזים עושה להם את זה. יש רמז, ראשי תיבות, במידה רבה יש היום ממש מעגל שלם בתוך הציבור הדתי, שחיים מבוקר עד ערב על רמזים. רמז זה חיים הרב ציודה. כתוב פרקי אבות, גימטריאות, חללה, פרפראות לחוכמה. מה זה פרפראות? זה תבלין ליד. אי אפשר לסבוע ממטבוחה. מטבוחה זה ליד. להיפה, גם צריך את המטבוחה להתאים טוב לסלט, כי שלא יהיו טעמים סותרים, נכון? צריך לדעת מה, פרפרת, צריך להיות להתאמה. כשאתה אומר רמז, גם צריך לדעת מה עיקר החוכמה שהוא מבטא, וגם להסמיך אותו למנה העיקרית. אפון החמוץ, אוכלים אותו ליד מנה עיקרית. הוא מעריב את הטעם, הוא מחדד את הטעם. הוא לא יכול להיות תחליף לסעודה. אז שאומרים רמז כזה, צריכים להבין מה המשמעות שלו, מה אריזל רצה לומר בו. יש רמזים שמיד הם זועקים. אני לדודי ודודי לי, מיד הבנת. נגיד חודש הם מתקרבים זה לזה, יש דוד, יש ראיה, יש איש, יש אישה, יש... יש את ישראל, יש את החתן שזרק אותו, ומיד אתה מבין, דודי לי ואני לא, מובן, שיר השיר. כל שיר השירים זה מה שהוא עושה כזה, אם אלה מובן. פסוק מתמצא ומבטא את האווירה של החודש הזה, את המהלך הנפשי של החודש הזה. פסוק הזה, בסדר, יש מקום, היום אתם יודעים, יש תוכנות, אתה יכול לחפש גימטריות של מה שאתה רוצה. רבי יניב? לא, יש גם תוכנות היום, של גימטריות, של ראשי תיבות, גימטריה של השם שלי, מה נותן? כמה עשות פסוקים, ככה, בסדר. זה כאמור לא מספיק וצריך לנסות להבין מדוע, אז כבר קצת שורה אנחנו ננסה להסביר. הוא אמר כך, לא אמר, כי חודש זה הוא ראה את רצון לקבל תשובתו על החטאים שעשה בכל השנה. וגם רמז, שגם על השגגות צריך לעשות תשובה בחודש הזה. אז בואו נתחיל גם ברמז השני. קיצור שלנו נכתב ידי יהודי חשוב מאוד בהונגריה, קוראו רבי שלמה גנץ פריד, שהיה פוסק המרכזי של יהודי הונגריה בדור הקודם, בדור לפני השואה, קצת קודם גם, שהוא כתב הרבה ספרי פסיקה בהונגריה, והיה מאוד מקובל ביהדות הונגריה ללכת גם אצלה וגם עוד הרבה גלילות סביבה ללמוד, זה היה הספר. כמו כשאני הייתי ילד, בבתי הספר למדו את זה, קיצור שולחן ערוך. לימים למדו קיצור שולחן ערוך, שרב חיים דוד הלוי. אבל ככה כותבים קיצור שולחן ערוך, סוגרים וכותבים גנץ פריד. שרב גנץ פריד. כתב עוד ספרים חשובים בפסיקה. הלכות סתם, הלכות נידה, עוד תחומים, הפוסק חשוב מאוד. בכל אופן, נתחיל אגב בהסבר השני שלו. ההסבר השני, הוא אמר שצריך לעשות תשובה גם על השגגות. כי על מה נאמר הפסוק באלוקים מנה לידו, ושמתי לך מקום, על מי שחז ושלום בשוגג הרג את חברו, עכשיו השם נתן לו איזשהו פתח של כפרה, שיברח לעיר מקלט, וישה בה תקופת מוות, עיר מקלט זה פרשתנו, הרי המקלט, הוא ישה בה, ושם תן לדבר קצת מה יקרה. ולכן, הנה גם על שגגה יש כפרה. גם על שגגה, אל תחשוב, רק מה שאני בכוונה עשיתי. אחרי בדרך כלל, התירוץ הראשון של האדם על כל דבר שהוא עושה, זה לא בכוונה. אם זה לא בכוונה, לפעמים אדם אפילו לא מתנצל. מה אפשר לעשות? קרה לי לא בכוונה. בסדר, אבל תקלה באה לידך. צריך לעשות על זה תשובה. אז זה המסר השני. מה המסר הראשון? שיש גם פתרון. הנה, עיר מקלט היא באיזשהו מידה פתרון. למרות שאנחנו בעיר מקלט, אם נשאר את עצמם, מסתכלים על זה יותר כעונש, או כהגנה. מתקן הגנה על עד מדינה. הוא רצח בשגגה. עכשיו בחוץ מה הולך לקרות? גואל אדם.
אנחנו נתנו לו חבילה, מעטפת הבטחה אישית. יש עיר, כמו משחקי ילדים, זוכרים את זה שאני מעצבן, שאני חוזר לעיגול, אי אפשר לעשות לי שום דבר. איך קודם זה שכחתי למשחק הזה? אתם יודעים מה מתכוון? לא קדרים באים. משחק עם העיגול. חזרתי לעיגול, אני יכול לעצבן אותך כמה שאני רוצה, ואז אני, כשאתה שנייה כאילו מסב את הדעת, אני עושה פרצוף של גיבור, מושיט רגל החוצה, נראה אותך תופס אותי פה, וכשאני רואה אותך אני חוזר חזרה לעיגול. העיגול זה כמו הייתי קורא לזה שגרירות דיפלומטית, שהיא שטח אקס-טריטוריאלי. אז גם העיר מקלט זה שטח אקס-טריטוריאלי. איך הוא קשור לזה שהוא עת רצון? כנראה... או, כנראה חז"ל הבינו, ואריז"ל הבין, שאם מקלט נועדה לא רק לספק הבטחה אישית על הרוצחים בשוגג שכל אדם לא ירוג אותה. אולי זה מסביר היטב היטב גם את השייכות של הרי המקלט. הרי המקלט הרי קוראים רק במקום מאוד מסוים, בערי הלווים. וממחת הרי הלווים, הרי הלווים מפוזרים, 48 הרי לווים יש. כל הרי הלווים קולטות, לא רק ששת הרי המקלט. אז מה ההבדל בין השש לבין 42 הנוספות? שהשש קולטות אפילו שלא מדעת. ו-42 האחרות של הרי הלווים קולטות רק מדעת. מה זה מדעת? שאני יודע שהגעתי לכאן. זאת אומרת, אם נניח מישהו בא בשינה, חס בשינה, אוטובוס חצות, נניח שאילת הייתה עיר מקלט. הגיע עם אוטובוס חצות לאילת, ישן. איך שנכנס לאילת, אם זה הייתה עיר מקלט, אז על פי הדין, הוא לא נחשב עדיין עיר מקלט. למה? כי הוא לא... יודע שהוא בעיר מקלט. שנקן, שכם, חברון, בצר, גולן, בבשן, אלו קולטות, אפילו שלא בידיע. אז קודם כל זה כבר עוד משהו מעניין. מה זה חשוב מודעות? מה אין אף כמין המודעות? אם מישהו אמור להגן עליי, מה זה חשוב? אני יודע, לא יודע. הגעתי לחוף מפתחים. כנראה שמה שמגן ברי מקלט, זה האופי של הערים הללו. אם זה הרי לווים, מיד אפשר להבין מה זה אופי שלהם. איך אפשר להבין מה מטרת הרי הלווים? בעיקר דרך הפיזור שלהם. אם הרי הלווים מפוזרות בכל רחבי הארץ, בכל השבטים, למה מפוזרות? מה התכלית שלהם? רק אפשר להגיד, טכנית, אין להם נחלה לשבט לוי, אז חילקו את התיק, כביכול, לתת לשבט לוי מקומות מגורים, שוויוני בין כל השבטים, התרימו את כולם. שבט דן נתתי תרום כמה ערים לטובת שבט לוי, שבט ראובן נתתי תרום כמה ערים לשבט לוי. אז זה לא נראה שזה רק זה. כאלה לוי יש תפקיד, שיהיו משפטיו ליעקב, ושפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיו, אומר הנביא מלאכי. שבט לוי מוקדש של עבודת השם, כמו שכותב הרמב״ם, שמפונים את לבבם מעבודת השם. שמעתי פעם, רמז מאוד יפה, פעם זה רמז קל מאוד להבנה, ש-48 הרי לווים בגימטריה זה ממחת. ממחת זה ראשי תיבות, מרכזים חינוכיים. זה שמעתי מרב דוד נתיב. מורה לתנ"ך ידוע, זה מרכזים חינוכיים. זה עיר שמיוסדת על התורה ועל העבודה. היא מהווה איזה מגדלור. כל מי שרוצה באזור תפילין, מזוזות, ללמוד עם הילד שלו לבר מצווה, שיעורי דף יומי ללא הפסקה, מה יהיה עד 4 בבוקר, שטיבלכים. כן, אבל יש עוד כנראה שבטים מסגנון שונה שמשפיעים לא פחות בהרבה מקומות. בכל אופן, זה פיזור רוחבי כזה, שהוא מהווה מקום השראה גדולה מאוד, ואז שמגיע לשם איזה רוצח בשגגה, אז הוא עובר שם איזה תהליך. למה לעבור תהליך? עכשיו נחבר את שני ההסברים. אולי נחדד את זה קצת על ידי עוד איזה הסבר נפלא ששמעתי השנה מידיד. תלמיד. יש דין ברי המקלט, 3 בארץ כנען, 3 בעבר הירדן. למה 3 בעבר הירדן? גרים שם הרבה פחות אנשים, סטטיסטית. היה צריך להיות שם. הרבה פחות אנשים. או, מה הגמרא מתרצת? שכיחי, נפישי רוצחים. אבל איך זה עוזר? נפישי רוצחים, בכוונה נפישי רוצחים במזיד. איך זה קשור לשויגן? הפשט הוא שכשיש אווירה
של זלזול בחיי האדם, אז גם השוגג קורה לו כתוצאה מזה. חוסר זהירות נהיית, זה שוגג. אבל מה קיבלת את האווירה הזו? קיבלת מזה שברחוב יש דיבור אחר, זלזול בחיי האדם. איך זה נקרא בשפת חלק מהדוברים? אלימות מילולית מובילה לאלימות פיזית. חוסר זהירות, כן. נהגות פרועה. כמה תאונות, כמה אנשים פותחים אותך עדיין ולא שמים. כן. אז זה משפיע. זה שיש פושעים כממצאים בעבר הדרך למקום לברוח ולהימלט ולהסתתר, יוצרת איזה זלזול בחיי האדם. שגם לזה שגם בשוגג נהיה יותר תקלות. כן, נניח, מקומות מאוד מאוד מסודרים. לעולם לא יעבוד מישהו בלי אמצעי אבטחה מתוקנים. כובע, נעליים, מים, מימיות, שיוצאים לטיול. אם יש מקום שהוא מזלזל, זה אווירה כללית של זלזול. מזה זה נורא. טוב, אז עכשיו בואו גם נחזור אלינו. לפי זה מאוד מובן מה מטרת הרי הלווים. מה מטרת הרי המקלט. ועוד מעט נבין מה זה אומר לנו לאלול. זה אומר שאם רמוז אלול במילים, אינה לידו ושמתי לך מקום, אז זה אומר שגם אם השם אינה לידך איזשהו חטא, כאילו התגלגל לידך איזשהו חטא, יש לך מקום של תשובה. ואתה צריך גם את המקום הזה. איזה מקום אתה צריך? לך לאיזה מקום שיש בו אווירה רוחנית אחרת. אווירה מתקנת. אווירה של רוחניות. אווירה של קדושה, של עבודת השם. שהיא תשרה עליך שאיפות אחרות. כל הרי המקלט הם הרי לווים. כולם. 48 הרי הלווים, כולם הרי מקלט. יש מתוכם 6 שהם הרי לווים שקולטות אפילו שלא בדעת. כנראה זה מקומות שקדושתם גבוהה מאוד. ואז הם משפיעים עליך אפילו בלי שאתה מודע. כל שאר המקומות אתה צריך להבין בשביל מה באת. כרגע אתה יכול להיכנס גם לישיבה ולא להבין מה הוא עושה שם, לצאת בכלום. צריך לבוא למקום אותו למודעות. מודעות מה התהליך שאתה עובר. טוב, אנחנו רוצים רגע להוסיף לזה עוד מימד, נתחיל מרב צדוק. עיקר התשובה הוא עד שאיר השם עיניו שיהיו זדונות כזכויות. רוצה לומר שיכיר ויבין שכל מה שחטא היה גם כן מרצון השם יתברך. זה חידוש עצום של רב צדוק, ורק אחד כמו יכול לומר כאילו חידושים. מה התיקון השלם? כשאדם מכיר בזה שהנפילה שלו בחטא, כן? אפילו במזיד, נועדה כדי להרים אותו. אומר, הנפילות שלי היו הדבר שהכי פתר לי את הראש במצבים, מה המצב שלי. כל הזמן, אפילו כשהיה לי שורגג, זה לא פעל עליי את אותו דבר. רק שפעם אחת באמת עשיתי כסף מעשה, קלטתי את המקום שלי. בסדר, אני אדם מחביא בלב שלו איזו עצבנות. הוא כל הזמן הוא עצבני. יש אחד ברדיו, הוא מתפרנס מזה שהוא עצבני. יש לו תוכנית, שכחתי את שמה. מה? משהו כזה. כן, כן. הוא מתפרנס מהעצבנות. לוקחים אותו לשידורים עם הרבה כסף, כנראה הוא מקבל פרסומות שם. ועל ידי זו מפרסם בעולם את מעלת וקדושת ועוד סגל מידת העצבנות. עכשיו אדם חי עם העצבנות ואומר, זה טוב להיות עצבנות. למה בעיניו זה טוב להיות עצבנות? חוץ מלהרוויח. מה העצבני חושב? שזה טוב להיות עצבני או לא? הרבה פעמים כן, למה? אתה צודק, אתה מכיר. אתה לא אדיש בעיקר. אתה אומר, תראה, אלו כלום לא מעניין אותם, כולם אדישים. אחד מגיע חנתיבות שלום סיפר שהוא עשה בצעירותו ניסוי עם חבר שלו. הם שמו בפתח של בית המדרש ספסל שסותם את המעבר. הם רצו לראות כמה אנשים יזיזו את הספסל ויחזיר אותו למקום, וכמה ידחקו ויעברו אותו מהצד. מה התוצאות? מה התוצאות? מה התוצאות? מדהים. זה מדהים התופעה הזו. מדהים. ואף אחד, כולם הלכו ככה בזיגזג, ואף אחד לא לקח את הסטנדר הזה.
תופעת, וגם אני אסתכל פעם את הבדיקות האלה. לא עשיתי ביוזמתי, אבל כשהיה, אני באופן אוהב להזיז את הכיסאות. השארתי את הכיסא. נראות מה יקרה. והתופעות מדהיגות מאוד, כן? לא, לא ראו, עשיתי את המצלמה נסתרת. בסדר? אז אדם חי באיזה מודעות כזו, שעצבנות זה אכפת נקיות. למה אני עצבני? מישהו צריך לדפוק פה על השולחן, שמשהו יזוז פה, כלום לא זז. לקחתי את המשימת קודש הזאת. אתה לא מבין שעצבנות זה מסוכן, שפעם אחת ברוב עצבים, עלה לו אדם לראש, הוא התחיל להשתולל פתאום ברחוב, כמו עצבני האמת, ועוד יתעדו את זה. זה ערוץ ברשתות החברתיות, איך הוא צבח על איזה מישהו. פתאום הוא יבין לאן הוא יידרדר. ויכול להיות שזה אולי ישפיע עליו, יוריד לו את האסימון. זה ייתן לו את התובנה, מה הוא צריך לתקן. עכשיו לימים, התשובה השלמה היא שהוא אומר, ריבונו של עולם, איזה מזל היה שנפלתי שם. זה הציל אותי מירדת שחת. אז קלטתי איפה אני נמצא, כשהגעתי לזה במייזף, לא בשויגן, במזיד. נכנסתי לאיזה בור, פתאום אני מבין לאן הידרדרתי. לאן המצב הנפשי שלי דרדר אותי איפה שהייתי. אז מה זה התשובה השלמה? אז, למה אז? כי זה מסביר לו הכי חריף כמה מסוכן היה המידה הפסולה הזו. עד אחד הוא יכל להגיע איתה, וכמה הוא צריך לתקן אותה. זה נותן לו את התובנה הכי עמוקה, כמה התשובה הזו הייתה נצרכת לו. לכן עיקר התשובה הוא, עד שיראה, שיעיר השם עיניו ושיהיו זדונות כזכויות, רצה לומר, שיכיר ויבין שכל מה שחטא גם כן, מרצון השם יתברך. לא מזמן חבל הבאתי את זה איתי, מצאתי, לא מצאתי, הרבי מספינקה הראה לי, תורה של המשגיח של פולניץ', יחזקאל לוינשטיין, שכתב שעד שאדם לא יודע שהחטאים מאיתו יתברך, הוא לא מבין כלום. משפט מאוד חריף. מה זאת החטאים מאיתו, אנחנו רוצים שנחטא? הוא ראה אותי נכנס ללופ הזה, והוא לא הוציא אותי ממנו. אפילו הוא אתגר אותי בו קצת. ראה אותי נכנס לזה שטות, נכנס ל... כל החיים אתה מחנך את הילד שלך, אתה עושה במקומות העבודה. הוא כל הזמן עושה בעיות, ואתה כל הזמן פותר לו את הבעיות. הוא מסתבך עם חברים, עם מורים, מגיע הביתה ואומר לך, אז אתה אומר לו, אולי תתלפן למור, אומר לו, אבא, אתה תתלפן. אז מה אתה עושה בתור אבא טוב? אתה מתלפן. מה עשת כשתלפנת? השחטת את המידות שלו, במקום שהוא יתקן, אתה פתרת לו את הבעיה. והוא ממשיך, הוא נהיה סדרתי, כי תמיד יש מישהו אחר שיפתור לו את הבעיה. אז מה אתה אמור פעם אחת להגיד לו? שום דבר. עכשיו הוא מתחיל להתעצבן עוד יותר. הוא רב גם אחר עם המורה. אתה בלב צריך להגיד, מבחינה מסוימת, יצא מזה גם אולי טוב. הוא יגיע לכזה מקום עם המורה, שהמורה יעיף אותו לכל הרוחות, יום אחד. ואולי כשהמורה יעיף אותו לכל הרוחות, הוא יבין, וישיב ישב, ושב ורף עלו. אולי אז הוא יבין. זה ברור שעולם נתן, מה? כן, גם זה יכול לקרות, אבל באיזשהו שלב הוא יבין. אבל לפחות דבר אחד כן אמור, שכשהוא כבר הבין, הוא אמור להבין שמה שגרם לו להבין היה ההידרדרות שלו. לפעמים הדבר הכי משמעותי לאדם, חטא נשאר שטוח. ללא תובנות עומק. התובנות עומק שלנו נוצרות, בוא נגיד זה בשפת חז"ל. אין אדם עומד לדבר תורה, אלא אם כן, נכשל בהם. כי תראה, תפס אותך הרבה פעמים, אבל הפכת להיות רובוט. שום דבר מזה לא היה שלך. איך אומר את זה הרמח"ל? זה נעם עד הכיסוף, הלחם של בושה. אני החזקתי אותך, ואתה כלום לא... לא היית בשום בחירה אישית, היית רובוט. אתה כל רגע שאני הייתי עוזב, אתה לא הייתה מסוגל להסתדר לבד. אז זה כמו מה שכתוב, מה זה הגדרת עומד מול יושב בהלכה? מותר לי להישען. מה זה הגדרת עומד? שאם יקחו את הדבר שעליו הוא נשען, הוא לא ייפול. אבא אומר, אני לא הצלחתי למצב אותך, אני כל הזאת החזקתי אותך ככה, תמכתי בך. שנייה שהייתי עוזב אותך, היית נופל, אז שום דבר, מה יצא מזה?
במקום שהוא יידרדר, ואז כשקלו כל הקיצין, אז דווקא במקום הזה, זה רצון השם ברך שהוא ייפול שם, והוא יתרום למשנה. אבל פה הוא כותב שכל מה שחטא, גם כשהיה לפני כן, זה רצון השם ברך. השם ראה את התהליך ורצה שזה יקרה לי כדי... כי התהליך הזה בסדר, הוא זה שהבשיל אצלי את התודעה עוד פעם ועוד פעם. פנימיות ליבי, זה מה שהבשיל לי את התודעה. כן. כמו שאמרו זל, שלושה פסוקים, חזרנו ששלושה פסוקים קשים שהם נכתבו שם באופן שכביכול דוד המלך מעביר, דוד או הנביאים, מעבירים את הבעיה אל השם יתברך. שמה הם אמרו לו? אחד זה ואתה, כך אומר משה, כך אומר שכה לא משה, אלא דוד, ואתה עשה באותה את ליבם אחורנית, כי הוא כלפי השם יתברך. אתה שינית להם את כיוון הלב, ואשר ראו אותי, הוא לא מביא אותו שלישי. איפה הוא מביא אותה? לא, איפה הוא מביא? לא, אבל פה הוא לא הביא. צדקת הצדיק. טוב, וכתם ידיעה ובחירה שביר האריזה, ששניהם אמת. כל אחד במקום מפני עצמו, במקום הבחירה, שם אין מקום לידיעה. נדלג קצת על זה. ומאחר לפסקה בה, ומאחר שם יתברך רצה, כן, הכל זכויות, וזוכה לכפרה גמורה, שביום הכיפורים, שזה סוד לסעיר לעזאזל, מה זה לסעיר לעזאזל? זה לזהות שגם הדברים שחטאתי, הם, אמנם יזרו אותם לעזאזל, אבל הם באו מהשם יתברך. ועכשיו, מה זה קשור אלינו? זה ממש על זה פתחנו? שמה? לא, שסעיר צריכים לשאול, לא, סעיר שווה, בדיוק. אז עכשיו, רגע, בואו נעשה סדר. איך זה קשור לפה? רגע, נראה את זה במאה השילוח. שכשאני הגעתי אחד לשם במצב שאדם הגיע לעיר מקלט, הוא אמור לעשות עצמו חשבון נפש, האלוקים מינה לידו, אני הייתי מוסיף עוד מילה קטנטנה. לטובתו. כי אחרת, איך אפשר להגיד אלוקים מינה לידו? ריבונו של עולם אומר, מה אני השם הזה שאתה הרגת בשויגל? אני הרגתי אותו בשויגל, אתה הרגת אותו בשויגל. מה אבל אלוקים מינה לידו? זה מעליב. אני גם תחרו אותו בשויגל. מי זוכר שזה משל חריף מאוד, שחזל אמרו, שמה הכוונה שם שריבונו של עולם מזמנם לפונדק אחד, זוכרים את זה? מה מתארת כך? שהיה אדם שהרג בשויגל בלי ידים, והיה אחד שהרג במייזין בלי עדים. שניהם אין עדים, אי אפשר לעשות להם שום דבר. מה בנו שם עושה? מזמנם לפונדק אחד, למקום אחד. הוא שהרג בשוגג, עולה על סולם, בית קפה. הוא שהרג במייזין, שיושב למטה, שותה את הקפה עם חביתה, עם שתי ביצי עין. הוא עלה למעלה להביא איזה משהו, נופל על ההוא, על הרוצח במייזין. הוא בא לציון גואל. ההוא שרצח במייזין, נהרג. ההוא שרצח בשויגג, יש עדים עכשיו, יאלץ לגלות. אז האלוקים הינה לידו. אבל לפי דברי האריזל, זה לא רק על עיר מקלט. עוד הרבה דברים כאלו, שאתה היית קודם בחוסר מודעות. לא הבנת כלום. לא הבנת כמה המצב הזה חמור אצלך. לא קלטת. עכשיו אלוקים הנה לידו. כן, הוא דחף לידך להבין תחומת המצב שלך. אגב, את זה מותר להגיד רק בשלב אחד. אחרי שחטאת, לא לפני שחטאת. אחרי שעשית תשובה. לא לפני שעשית תשובה. כי לפני שעשית תשובה, אתה מוריד את האשמה ממך. אתה לא תעשה תשובה בעקבות התובנה הזו. באמת גם אין סיבה, כי אם הוא שם יפיל לידך, אז בשביל מה הוא יפיל? רק כדי שאתה תכתב ותתקע עם החטא? לב, אחרי שאתה את התיקון, עכשיו אתה אומר, הוא שם, איזה טוב אתה היית. שאפילו את החטאים האלו שלי, אפשרת לי לחטוא. לא מנעת ממני לחטוא. נגיד את זה בתור ילד, תודה רבה לך, אבא ואמא, שאפשרתם לי גם לעשות טעויות, וללמוד מהטעויות שלי. כי אחרת הייתי הופך להיות סמר גפן אחד גדול.
בלי בחירה, בלי כלום. תודה שאפשרת, נתתם בי אמון, שאני אשיג המסקנות, שאני אתקן מתוך הנפילות שלי. בסדר? עכשיו, כדי לחדד את זה, נראה ברשותכם, השלמה שזה בתורה של הרב של רב צדוק, מהשילוח. מהשילוח היה רבו של רב צדוק. וגם הוא הביא תורה נפלאה על ואלוקים מן על ידו. אבל זה גם אחרי שהוא עשה תשובה. מה המורכבות ברב צדוק, שגם אחר כך, כלל, אני לא צריך להיזהר, למה לי להיזהר? אם יקרה משהו, אבל ברור שבן אשר מסר, ברור שאם אדם חזר בתשובה, אז הוא יודע שבן אשר מסר את זה. ומה שהוא עשר זה לטובתי. אבל אם אני, עוד רגע נראה את הפרעה שלה. אבל זה במזיד. זה דעת בשביל להיות מבין. כי מזיד, כפי שעוד רגע נדבר, שזה מניע נפשי פנימי מסתתר. שלא הייתי מודע לו, ועכשיו הוא נחשף בזכות זה. נחשף שורשי הבעיה. יש בימי השילוח פה תורה יפה מאוד. הוא הביא את המשל הזה שהזכרנו קודם, שאחד הורג את השני, ובזה סוגרים מעגל, כאילו מתקנים את הפעם הראשונה. שואל מהשילוח שלה ידוע מאוד, קושיות העולם ידוע. שוגג הראשון, איך היה? חז"ל הסבירו בזה את השוגג השני, בפעם השנייה שהוא בבית קפה, הוא עלה לסולם וסגר מעגל. אבל הוא שאלה על הסולם הרי עכשיו בשוגג כשכל העדים ראו, היה גם קודם הרי בשוגג. שם הוא בשוגג בלי עדים. למה שם השם יינה לידו? בפעם הראשונה, הרי הוא לא עשה איתה שום תיקון, כי לא היו עדים. אני קודם כל אגיד את הרעיון ואחרי זה אני מסתכל, מסתכל במאה שלו. גם הראשון היה איזה מייזיד. או, מה השילוח אומר, הראשון לא היה מייזיד, אבל בראשון... ההרוג הראשון גם היה צריך לחצות. לא, אבל השויגג הראשון למה הרג, בוא תגיד. השויגג הרג פעמיים בשביל להניש בן אדם. אבל לא בא לי ידו חטא. למה דווקא בא לי ידי חטא כזו רק ביהודי בשויגג בפעם הראשונה? אז קודם כל נגיד את הרעיון של מי השילוח, שמיוחס גם לרבי מקוצק, כשהוא למד את זה לא... מי השילוח אומר, האמת היא, שגם כשאתה היית בשוגג בלי עדים, בלב כבר מזמן היית עם זלזול בחיי אדם. רק בנפש הייתם נטייה לחטוא, רק זה לא נחשף אף פעם. אז חיית עוד יותר באשליה, שאתה צדיק יסוד עולם. חיית שאתה בשמירת הלשון, שאתה לא עושה שום דבר. ריבונו שלם הפיל אותך בפעם הראשונה, גם לטובתך. שתבין, אל תחיה בסרט בדמיונות. מה? אולי לפי זה יצא, לפי מהשילוח, שאם באמת היית עושה את התיקון מיד אחרי אותה פעם, לא היית מגיע לפעם השנייה שאתה עוד בלי עדים. פעם נגעת בלי עדים, עם עדים בפעם השנייה. כי אתה לא עשת תשובה אחרי הפעם הראשונה בלי עדים. זה עדיין נמצא אצלך. אז קיבלת מה שנקרא כרטיס צהוב, עכשיו כרטיס אדום. זה בוודאי בעיקר לך. אבל יש עוד חשבונות עם אחרים. פעם ראשונה, כן, כי אם היה עדים, הייתי, לא הייתי יכול לסגור את זה ביני לבין עצמי. זה עם עוד השלכות. אבל הוא עשה את זה קל יותר. פעם ראשונה לסגור את זה בפנים. את הכביסה, נכנס בפנים. נכון? חטאתי נגדי תמיד. אז בואו נראה שנייה במאה השילוח. קושיות העולם ידוע, שוגג הראשון, איך היה? ונראה לפרט, הנה כתיב, סומך השם לכל נופלים, זה כל הכפופים. מה ההבדל בין נופל לבין כפוף? שני דברים הם בפסוק הזה. נופל וכופף. מה ההבדל? והיינו, מי שנשרש בליבו כעס או חמדרה, ואם חס ושלום מוציאה לפועל במעשה, זה נקרא נופל, כי הוא כבר נפל בבעיה. אבל אם אדם לא יצא לפועל, נקרא כפוף. איזה שליבו כפוף משועבד תחת החמדה הרעה הזאת. והשם יתברך הוא החושב מחשבות. לבלתי דח, כמו שהוא רוצה לעזור אדם, משתחרר מהבעיות שלו. על כן ואלוקים ינה לידו.
איך הוא רבי נשן מזיז את זה לידו? זה השאג בשוקק, אין הפירוש שכבר הרג בפועל. כשיש לו חיס... זה החיסרון בלב, היינו כעס ורציחה. וזה השאג במייס דנו שכבר הוציא לפועל ועד באמת. כמו שכבר נותן בכאן לשניהם ההשלמה. שזה השאג במייס נהרג, זה השאג בשוקק גולה. זהו באלוקים הנה לידו. ריבונו של עולם עוזר לשוגג להיות מודע לבעיות שלו. וממילא אם נחזור רגע לסימן הזה של האריזה. האריזה אמר שהסימן בחודש הזה, שתי תיבות של אלול זה... או... מה? הנה לידו ושמתי לך. מה הוא רוצה לומר? בואו נסביר את זה לפי מה שילה. התשובה העיקרית, זה כמו שכתב רב צדוק, זה שהוא יכיר ויגיד כל מה שקרה לי גם בחטאים זה נגרם על ידי האלוקים הנה לידי. ובשביל מה הוא הנה את זה לידי? לטובתי. למה הוא קבטת לי מקום, מקום של תיקון? הוא רצה שאני אגיע לעיר המקלט. שם אני אתקן את התיקון הזה. אז התשובה השלמה היא לזהות עד כל, עד כמה הכישלונות שלי אחרי שאני מתחרט עליהם. כולם נובעים ממנו דבר כדי לתקן אותי. האמת היא שזה לא רק תורה של רב צדוק. באופן טבעי, זה גם תורה של הרב זצ"ל באורות התשובה. והוא כותב, זה קצת ארוך פה, הוא כותב שבשלב הראשון אדם צריך לקחת אחריות בעצמו על מעשיו. אני עשיתי את זה. אבל אחרי שאדם הכיר והשיג מסקנות וחזר בתשובה על מה שקרה לו, עכשיו הוא כבר יכול להגיד רבונו שלום, באמת היא לא אני עשיתי את זה. מי שעשה את זה, זה אתה רבונו שלום. אתה אפשרת לי לחתור, לא כדי לחתור אלא כדי להיות מודע לבעיות שלי ולתקן אותן. בואו נראה אולי משפט אחד באורות התשובה. עוד התשובה בצד שמאל. תסתכלו בבקשה פה. שורה בערך 15 מלמטה, אמנם אחרי. בסדר? פה ב-15 למטה באות התשובה. אמנם אחרי הערת התשובה, מיד נמסרים למפרע כל המגרעות שבחיה וכל המעשים שלגבי שלכו של אדם אינם טובים, ותוצאותן למרות לו, נמסרים לרשות הגבוה. כלומר, אחרי שאני הכרתי בבעיה, אני אומר, כל המגרעות שקרו לי, כמו שאומר, מי הציב לי את האתגרים האלו? אתה. בואו נקרא רגע גיבושון של יחידה מובחרת. יש בדרך כל מיני קשיים אדירים. בזכותם, עשיתי את הגיבוש והגעתי ליחידה המובחרת הזאת. לימים אני אמור להגיד תודה רבה מאוד למפקדים שהניחו את כל המכשולים האלו בדרך. כי המכשולים האלו הם אלו שחיזקו לי את כוח הרצון, חיזקו לי את הכושר, גרמו לי ללכת על זה בהתלהבות, במסירות. מכוחם כל זה קרה לי. זה והאלוקים הנה לידו. אומר אריזל, בחודש אלול התפקיד שלך לזהות איך כל הדברים הטובים שיש לך הם נובעים מאיזה קלקולים שהיו לך ותיקנת את הקלקול בעקבות הנפילה. זה התשובה יותר גדולה. למה היא תשובה יותר גדולה? כי לעולם לא תחזור לפי זה לחטא. כי החטא כל כולו היה לא בגלל שהתענגתי בו, אלא השורש שלו נועד כדי לתקן אותי. אז תיקנתי, אני לא חוזר כבר לשם אחורה. תקלות שקרו לי קרו כדי להרים אותי. זו תשובה השלמה, זה ואלוקים נועד לזהות שכל החטאים שהגיעו לאדם, כולם נועדו לטובתו, כי מאיתו דרך את הצערות. נועדו כדי שאדם מפני עצמו יהיה מודע לזה, יתקן את דרכיו, וכך יחזור בתשובה מלאה. אז לכן כתב גם באורות התשובה, וגם מהשילוח. מה שנקרא תקקד זה השלב השני. השלב הראשון זה הכרה, אני, זה על אחריותי. לגמרי על אחריותי, כי אני התענגתי. אבל אחרי שאני עושה תשובה, אני אומר, עכשיו תגיד לך את האמת, העונג ההוא שטויות לעומת העונג שיש לי עכשיו של תיקון המידות. אז רבי נשלם, אתה השתמשת עליי בתרגיל, הבאת אותי לשלב קצה, הראית לי איפה אני נמצא.
ועל ידי זה עשיתי תשובה. תודה לך שבאת אותי לקצה הזה, כי שם הבנתי מה אני. כן? אדם נסע נניח באופן לא זהיר. קרתה לו תקנה, נפגע הכנף. קום לקצה, לקלל, ואומר שם איזה מזל. פתחת לי את העיניים דרך הכנף. נסיים לסיפור קטן, רב שלמה מזן קיבל פעם מכתב מאחיין שלו. שלח לו הודעה, אמר לו, הרב, רציתי לצער ולספר לך לצערי הרב. עברתי לא ברמזור, קיבלתי עונש, כנס גדול. צריך לשתף, שם זה מנה לו בחזרה בתשובה. שמחתי לשמוע שבמחיר כל כך זול קיבלת שיעור על ונשמרתם עוד לנפשותיך. אנחנו היינו אומרים לו, מנובה לשוטר ההוא. מה אתה קל לחרות לך עובר לו במעבר חצייה? שזה אמר לו, קיבלת שיעור, תגיד תודה, שיעור בזול. וכמה עולה השיעור הזה אחרת. והאלוקים, זה התשובה, להגיד משהו. כל מה שעברתי במשך השנה נועד, כדי לבנות אותי עכשיו טוב יותר. שיהיה בשורות טובות שננצל את החודש הזה.